חייו של טורדרס. בינתיים הוא מתחבא, אתם רואים אותו. הולך למעלה. הוא עולה, לא. הנה, זה טורדרס, תראו איך הוא זז. זה טורדרס, הוא בגודל של 3 סנטימטר ולפתן. מאוד חזק, אז היא תוצרת לפתן. לפתנוב, מדינה לבנה. זה לא האמת, זה בכלל מנהר המזונס, אבל זה לא תשהו, פשוט הוא לפתן. שנראה בשל תוצאה של תנאי מעבדה. הנה שתיהם, הם אוהבים זה, רואים? זהו חייו של טורדרס נשחושתי. הוא אוהב לדלדל את העיניים והוא לפתן, ויש לו סנפירים והוא ספנון. זה האחריות הברייתים הצצות של דופים לטורדרס. זהו תוכניתנו להיום. בתוכנית הבאה צפוי דופים. צען איתכם, תתאבנו בשטח. אני